יש בעיה כמעט בכל בית, ששם ילדים, בכל בית יש ילדים הולכים, לומדים את תלמוד תורה וכותבים את השיעורים שלמדו עם פרשיות של תורה, אם זה משניות, אם זה גמרא, אם זה נביאים, כותבים את זה, כותבים בעיפרון, כותבים. וצריך לדעת שכל אלה, המחברות האלה צריכים לגנות. אסור לשים את זה בתוך ארגז של מיכל של ניירות וקרטונים. אסור. וכאן צריך לבשר לציבור שזמן תגובה ממושכת הייתה בעיה חמורה של גניזות. איפה לגנוב? כל כך דברים, כל כך סידורים, כל כך אלונים, איפה אפשר לגנוב? אז להודות להשם, ברוך השם, שעומדים לפתוח מקום שיגנזו שם את כל הסידורים והחמושים והאלונים, הכל אפשר לגנוב שם, ויודיעו את זה לציבור. אבל בינתיים צריכים לשים את כל המחברות באיזה מקום מיוחד, שאחר כך נעשה לדעת לגנוזה. וגם צריך לדעת שיש כאלה שכל דף יש בו אותיות עבריות, אותיות, אני שם את זה בגנוזה, זה אסור. אותיות האלה לא צריך לשים בגנוזה, זה זלזול בסידורים, חומשים, בשם השם. כי בניירות האלה שיש בהם אותיות, כמו אותיות של איזה מוסד, איזה ישיבה, כתוב שם הישיבה בעברית, אז מה צריך לגנוב? לא, זה שלא. כל אלה שם בתוך מכל של ניירות, קרטונים, שאחר כך יעשו מזה ניירות, קרטונים ושאר דברים. אבל אין מקומם בגנזה, בגנזה זה רק ספרי קודש, רק דברים שבקדושה. וגם צריך לשים לב שאם טבילין, גם כן טבילין מזוזות, אם נפסלו, מה הדין? צריכים לגנות אותם. אסור לשים באיזה מקום שהתקלקלו, צריכים לגנות אותם. איפה לגנות אותם? בתוך ניירות של חומשים, סידורים ודברי תורה? לא. זה מקום מיוחד, כמובן שקדושת קלף של מזוזה, טבילין, יותר גדולה מאשר ספרים מודפסים, ספרים מדפוס, לכן לא שמים, לא שמים אותם בגניזה. אז יש מקום מיוחד שכנראה שגם אותם שדאגו להכין מקום לגניזה, אז ידאגו לזה שיהיה מקום מיוחד לפרשיות של טבילין מזוזות, שם. וגם יש כאלה טועים, מה עושים? מביאים את הטלית שלהם, טלית קטן שלהם, את הכיפה שלהם, שמים בתוך גניזה, זה אסור דבר כזה. למה? כי אין שום קדושה בכיפה וטלית קטן, טלית, אין שום קדושה. רק תשמיץ מצווה, אז מה עושים אותם? שמים בתוך מיכל של ניירות וקרטונים, שם יעשו מזה אחר כך ניירות, קרטונים. אין שום קדושה בטלית וציצית, ואין שום צורך לגנוז, אדרבה, אם גונזים, מה עושים? שמים את הטלית, על מה? על שם השם, על ספרי קודש, על ספרי משניות, זה גורם זלזול. ולכן לא שמים בתוך גניזה, אלא במכל של ניירות וקרטונים. הנה, אחרי סוכות, כשגמרנו חג הסוכות, אז מוצאים את העלים ואת הענפים מעל הסוכה. מה עושים? גונזים אותם? בוודאי שלא. אלא מה עושים? שמים אותם בתוך מכל של ענפים ועלים. יש מכל צבע ירוק, שמים שם את הענפים ואת הערים, שמים שם, גם זה שעושים שם, וכן לולב.
זה לגנוב לולב, ודאי שלא. לולב, מה עושים? יש כאלה ששמים את זה עד ערב פסח ושורפים את זה עם החמץ. והדס, מריחים את זה בלילה שבת, במוצאי שבת, ואחר כך כשנתייבש, אז שמים אותו בתוך ארגז של עלים וכן ערבה. גם כן, אין שום קדושה בזה. אז כן, כמו שבאתרוג, גם אתרוג, אין שום קדושה. אפשר לאכול את זה, אפשר לעשות את ריבה, וככה, כמו שאין קדושה בלולב, בסוכח של סוכת, ככה גם אין שום קדושה בטלית, טלית קטן, בכיפה, אלא אפשר לשים אותם בתוך מחל של ניירות וקרטונים. כן, בזה צריך להיזהר בזה, אז כל אחד ייקח את המחברות של בניו, בנותיו, שיש מים דברי תורה, ישים אותם באיזה מקום מיוחד, עד שבהתר המלאך, בקרוב, יפתחו את המקום גניזה, ויקחו את זה לשם מקום גניזה. ומאוד צריך להקפיד על כבוד התורה, שכל מי שמכבד את התורה, גופו מכובד על הבריות.